מורד. אתה יודע איפה אתה נמצא, מורד? הבן שלי צעק, הבן שלי נזף דם, הבן שלי חזר בני שנתיים. אנשים אכזרים מאוד שעשו לבן שלי ככה, מאוד. כשפתחתי עיניים, עשיתי כל הדולפינים ליד. זה היה היום הראשון שלי. הנחת שאני מקבל כשאני עומד איתם, אני אומר, אתה לא בא לצאת מהמים. איך אתה מרגיש עכשיו? טוב, כן. בוקר. ואתה זוכר שהגעת בהתחלה? לא זוכר. מה עם הבית? אתה רוצה לחזור הביתה? לבקר? זה די קשה עם החתם, במיוחד שאני חיילת. וזהו, סך הכל פענו בני אדם, ואהבה זאת אהבה. החלום שלי, שמורד, מה אני אגיד? אחזור הביתה, אוקיי? אחזור הביתה. עם אלף סוסים. עם אלף סוסים. בכניסה של קלנסווה, וחכונו שם. אני אוהב אותך בעולם, אני אוהב אותך מאוד, אני הכל נעשה בשבילך בעולם, כשאתה תחזור כמו שהיית, כשאני גדלתי לך תינוק, איך אני ראיתי לך תינוק מאוד.